יש לה גם בטח השפעה באומנות, כמו הסרט שראינו פה, סך הכל הטכנולוגיה והתרבות של בני אדם לאורך כל התקופות השפיעו על האומנות שהם מייצרים. אז אני מנסה קצת להתחכם גרעין, אם תראו בכל העבודות יש איזו אישה ואיש שמחפשים אחד את השני. הרבה פעמים הם לא מצליחים, אבל הם לא מוותרים, זה גם משהו. והאווירה שאני מחפש. הביחד הזה, הביחד האנושי של העולם ושל הקיבוץ ושל המדינה ושלום וחלום, הכל מתרכז לערך הזה של ביחד, שהוא בעיניי, אולי נגיד זה אחרת, אני בעצם התחלתי לעסוק בזה יותר ולהעמיק בזה כשהתחילה ההתפוררות של הביחד הקיבוצי. ויש לעבודות האומנות שלי גם המשך במאבקים החברתיים שלי בקיבוץ, לא לוותר על מה שנותר מהביחד. וכמו שאמרנו, עם ציור לא משנים את העולם, אז אני כותב